אני גרה בכפר סבא, עובדת כבודקת תוכנה בהייטק. אני שניר אליחי, נשוי ללי, עובד בתחום הנדסת בניין, בתחום התשתיות. החלטנו לעבוד עם גיא כי באמת ראינו את הדירות שלו ומאוד התלהבנו מאיך שהן נראות, מהעיצוב שלהם. התרשמנו שהוא בן אדם אמין, שאפשר לסמוך עליו. אני אגיד, מבחינתי, אנחנו החלטנו לסגור עם ניו גריס אחרי הרבה זמן שחיפשנו מקום להשקיע בחוץ לארץ, שהוא קרוב, מצד אחד שזה קרוב אלינו, למדינת ישראל, שנוכל להגיע לראות, ומצד שני, שזה בכל זאת יהיה בחול ונוציא גם קצת כסף החוצה. ואחרי זמן מה של חיפושים ובדיקות הגענו להבנה שניו גריס היא חברה טובה עם ניסיון שמנהלים מספר רב של דירות, שגם כמו שהיא אמרה ראינו את הדירות וראינו שזה פחות או יותר לאן שאנחנו מכוונים. חיפשנו באמת מישהו שאנחנו יכולים לסמוך עליו ושיהיה אמין. זה היה לנו מאוד חשוב, כי בסוף אנחנו משקיעים פה זמן וכסף, ואנחנו חושבים שעשינו את הבחירה הנכונה. אני יכול להגיד ראינו את הדירה כמובן לאורך הדרך עם ההתקדמות בשלבים של השיפוץ, אבל כשאתה נמצא פה ואתה רואה את הדירה, אתה מבין איך השקיעו פה וירדו לפרטים, ורמת הגימור היא באמת ברמה גבוהה, אם זה בידיות וממש בדברים הכי קטנים, והדירה מזובדת מכל טוב ומה שאתה רוצה נמצא פה. אז סך הכל אני באמת מסכים עם לי, אני כן חושב שעשינו פה החלטה טובה, ובהחלט בעזרת השם נשקול גם לעשות זאת שוב. מאוד התרגשנו לראות את הדירה פעם ראשונה, כי בעצם כל התכנון, הזמן, המאמץ, פתאום לראות את זה ממש מול העיניים, זה היה ממש מרגש. באנו יחד עם ההורים שלי, אז היה כזה התרגשות משותפת משפחתית. שמחנו גם להראות להם את הדירה שקנינו. כיף. אני פשוט אענה תשובה זהה, כאילו כשבאנו לפה, באמת זה תהליך, זה לא תהליך של יום אחד. אתה מתחיל מזה שאתה קונה את הדירה, ואז אתה מתכנן אדריכלית, ואתה מתחיל השיפוץ, זה לא יום אחד, ולראות את זה כבר מה שנקרא פורם עור וגידים, וכבר דירה מוכנה לפעילות, זה באמת היה רגע מרגש עבורנו. אנחנו לא, איך אומרים, איילי נדל"ן, ואין לא מחזיקים עשרות דירות, זאת אומרת, זה היה איזשהו ניסיון, וסך הכל ניסיון שלפחות מבחינתי עבר בהצלחה, אז אנחנו באמת מאוד מתרגשים מזה, ומקווים שיתאהבו טוב, ושגם האנשים שבאים לפה שיהנו מזה כמו שאנחנו. הרי למה קנינו ביוון? קנינו ביוון כי אנחנו אוהבים את יוון. אנחנו באנו לפה מספר רב של פעמים, היינו פה כמה וכמה פעמים באתונה. אנחנו אוהבים את העיר, זו עיר שהיא חיה, תוססת, שאנחנו מאמינים בה, אנחנו בטוחים שבן אדם, כל זוג שיגיע לפה, או משפחה או מה שלא יהיה, יוכל לבוא ולעשות פה באמת חופשה מדהימה ויהנה ממנה, וזה הסיבה למה בכל זאת הלכנו וקנינו פה. אז כן, מאוד מתרגשים ומרוצים מהתוצאה. כן, אנחנו בהחלט נמליץ לחברים ולמשפחה על גיא ויוון החדשה. אנחנו חושבים שהוא לגמרי הוכיח את עצמו, אז אנחנו לגמרי ממליצים.